השבוע אנחנו בעצם מציינים את ציאו של תהליך שהתרחש בבתי הספר היסודיים, השתתפו בו 350 תלמידים, ובעצם הילדים הביאו לידי ביטוי את איך הם רואים את אילת בשנתה ה-60. זו איזה מין מתנה שלהם לעיר אילת לכבוד יום הולדתה ה-60. כל בתי הספר לקחו חלק בתהליך הזה, וגם מספר גני ילדים, והתוצאה לפניכם, יש פה מאות צילומים מדהימים. בצורה אמיתית אני ממש עמום, תחילה מהתוצאות ושנית מהמדע. יש פה כמות אדירה של עבודות וכמות אדירה של אומנים צעירים. זה רק מחזק את הדעה שלי בזה שאנחנו עיר מרכזית בתחומים האלה, אנחנו בארץ די מובילים. מחמם את הלב ומשמח ופנטסטי, יום של ציורים. תגידי, לילד אילתי כיום יש איזשהו סיכוי להתפתח, להתקדם לקראת קריירה יותר משמעותית? תראה, מורים יש כאן בשפע, ולחינוך יותר גבוה נראה לי שעוד אין מענה לגמרי, אבל... מה חסר? בית ספר לאומנות מקצועי. איך עלה לך הרעיון לציור הזה? חשבתי כאילו על אילת ועל הערים, כי יש באילת המון ערים, ויש גם ים, שזה ים סוף, וחשבתי כבר גם על האושינריום שבמצפת התימי, שבמלוא אפשר לראות דגים ותעלת היפה גם.